באיזה יום רביעי או משהו כזה, או יום ראשון, ואז אני רואה את ביני, אבל זה הייתה תנועה ותחבורה, והוא ככה לא אפילו... אני רואה אותו מדי פעם. עברתי על יד. אני עובר על יד החנות סוכריות, אבל אני לא קונה סוכריות. עברתי... מרקש זה אחד הדברים, הייתי 3 פעמים. מרקש זה אחד המקומות הכי מרתקים שישנם באפריקה. היה סרט מתח. האיש ידע יותר מדי. נכון, ראיתי אותו. אני ראיתי את הסרט, אמרתי שם אני אהיה. אתה יודע איפה ראיתי אותו, ביני? ראיתי את הסרט הזה בקיבוץ, כשהייתי נער בקיבוץ. כן. ב-1960. עם השחקנית. או 61. אחת השחקניות לא הכי זוכר טובות איזה של שחקנים, אני התקופה זוכר היא. סרט טוב. סרט מוזיקלי. האיש ידע יותר מדי, ואז רצחו אותו. כן, דקרו אותו. והוא אמר משפט אחד, לא נספר סרטים, כמה תבואו אנשים לשמוע. עכשיו. אין תנועה, אז אפשר לנסוע. כן, אבל בשעת כזאת... צילמת גם, אני צילמתי. אני חושב שהם יוצאים, לא יודע. מתי יצאתם? אני אתקשר אליך. ב-7 יצאנו מאשדוד. לא, כרגע אין לי, אין מה לרשום. וכל הזמן אתם אבל ברכיבה? נרשום לו את המספר טלפון כש... על המילה. מה שלומך? כאלה רימונים הייתי נותן לכם לשתות את העסיס. לבריאות תהיה בריא הלאה, חוזרים. וחזק. אני סוחט לכם רימונים מתחת לפה כאן יושבים, ואתם... זה חגיגה. וחוזר לעזר, ולוקח את האוטו והולך הביתה. טוב, אני עושה ככה, עכשיו לאשדוד, אל אשדוד. כן. אני לא נוסע עכשיו.